מזל טוב ליום הולדתך, עד 120, שתצליחי, אוהב ומתגעגע מאוד. ליזה, מתוקה שלי, אני מתגעגעת אלייך, מאחלת לך מזל טוב ליום הולדתך ה-20, שתצליחי בכל מה שידייך, שהקדוש ברוך הוא ילווה אותך תמיד וישמור אותך, שתביא לנו את החתן הצדיק מהר ותבואי מהר אלינו, כי אנחנו מאוד מאוד מתגעגעים אלייך. מאחלת לך הצלחה בהכל, בכל התחומים, אוהבת המון המון, ותמר רות עוד יותר. מזל טוב, ליזה המתוקה. ליזה היפה שלי, מזל טוב, היום את בת 20, את נמצאת ככה כל כך רחוק מעבר לים, אבל את קרובה אלינו ואנחנו אוהבים אותך ומכבדים את הרצונות שלך ומקווים שאת נהנית מכל רגע שאת נמצאת שם. אני מקווה שכל הסביבה שם נהנית ממך, תמשיכי לעשות חיל ולהפיץ אור כמו תמיד, כמו שאת יודעת לעשות. אני מאחלת לך המון המון הצלחה, גם בשליחות וגם בטיולים שם, ובעזרת השם תחזרי בשלום ותלמדי מה שאת רוצה וליבך חפץ ותמצאי זיווג טוב, ואנחנו כבר מחכים לחיבוק בשדה התעופה. אוהבים אותך לנצח, אבא, אמא, טליה, אוהד, אלירן, וכמובן הנסיכה הקטנה שהיא מצאה לב היא דומה לך.